זר שהיה נקלע לבניין צ'רצ'יל בטכניון יכול היה בקלות להתבלבל. במסדרון הרחב הזה שבבניין הוצגו פרויקטים שלא היו מביישים מיזמי הייטק ברמה בינלאומית. פרויקטים הם למעשה ברמה מאוד גבוהה, הייתי אומר ברמה אקדמית של הנדסאים ומהנדסים, וחלק מהם אפילו גבוה מזה. במסגרת הפרויקט ביקרנו בבית אבות בנתניה כדי להתאים כמה שיותר את הפרויקט לצורכי הצוות הרפואי והקשישים. בכנס המהנדס הצעיר של רשת אורט הציגו תלמידים מהמגמה המדעית הנדסית את הפרויקטים עליהם עבדו בשנה וחצי האחרונות. נתנו לכנס עצמו כותרת של כנס המהנדס הצעיר, כי באמת אנחנו צופים שמהבוגרים הללו יצמחו המדענים והמהנדסים של מדינת ישראל בעתיד. את המערכת הזו פיתחו תלמידי י"ב מאות אלון ביוקנעם. מדובר במערכת זיהוי תמרורים באמצעות רשתות עצביות. הנושא של רשתות עצביות לא נלמד בבית הספר, הוא נלמד ברמות גבוהות יותר. אתה רואה את המוטיבציה ואת הברק בעיניים של התלמידים האלה, אתה ממש נהנה. הרעיון שלנו זה בעצם מכשיר שעושה צילום של האוזן ושל אזור הגרון ובודק, מנתח את התמונה, בודק אם בעצם יש לנו איזושהי דלקת, יש לנו איזושהי בעיה. תלמידי אורט סינגלובסקי בתל אביב יצרו קשר עם רשות פיתוח הטנקים של צה"ל ופיתחו מדרך לנגמש המרכבה. הצבא ביקש שאנחנו נכין מנגנון קריסה. המדרך שפותח על ידי התלמידים קורס אוטומטית בעת התהפכות הנגמש, ובכך מציל את חיי המפקד המשקיף מן הצריח. אנחנו מאוד גאים לעבוד עם צה"ל, ובאמת מאוד היה לנו חשוב לעשות את זה. גם החיילים, אתמול פגשנו אותם, והם אפילו בעצמם אמרו שזה הגיע לרמה שהם אפילו לא חשבו שזה יגיע אליה. היציאה לפרויקט היא יציאה מצורך חברתי, לא מצורך טכנולוגי. והטכנולוגיה היא נותנת את הפתרון לצורך החברתי הזה. וזאת הייחודיות, ולכן אתה פרויקט פה את המגוון. יש פה 50 פרויקטים עם מגוון עצום של נושאים, ואתה לא פוגש פה 50 רובוטים שמתחרים ביניהם, אלא פשוט פתרונות אמיתיים. וזה בדיוק החשיבה של ההייטק. יש לי אחות שהיא אוטיסטית, ומאוד רצינו לעזור לה לתקשר. ולכן חשבנו על תמונות. תלמידי אור תעופה וחלל ממעלה אדומים פיתחו מקלדת מגע מונחה צורך שמתמקדת בפתרון בעיית תקשורת של אוטיסטים. האוטיסט יכול ללחוץ אם הוא רוצה לבקש תפוח, אז הוא יכול ללחוץ אני רוצה, ואז ללחוץ על הציור של התפוח. וזהו מקל נחייה לעיוורים המתקן לבדו את נתיב הליכתו של העיוור בכל פעם שהוא מזהה מכשול ממרחק של מטר וחצי. העתיד של המדע והטכנולוגיה של מדינת ישראל הם בעצם העתודה האקדמית למחקרים, ובסופו של דבר רוצים בטכניון, אני מבין אחד מהם יצא גם בעל פרס נובל. בסופו של יום נערכה תחרות בין הפרויקטים כשמנכ״ל קרן הון סיכון נתן פרס על ישימות והיתכנות טכנולוגית עסקית. והפרויקט הזוכה מגיע אלינו מאורט אלון יוקנעם. זיהוי תמרורים באמצעות רשתות עצביות זכה בתמיכה צנועה אמנם, אבל של קרן הון סיכון פעילה. וזה בהחלט לא היה הפרויקט היחידי שהיה ראוי לכך. מאות תלמידים עם ברק בעיניים הוכיחו באולם צ'רצ'יל בטכניון שהעתיד המדעי ההנדסי של ישראל נמצא בידיים טובות.